אשתף אתכם בשיחה מדהימה שהייתה לי עם חברה לא מזמן. כאישה דתייה, יש כל מיני קבוצות וואטסאפ שאני שייכת אליהן, שמתארגנות קבוצות תפילה, בואו נתפלל תהילים, לא יודעת, כל מיני התארגנויות, תתחייבי להגיד ככה, כל יום אנחנו מתנדבים למען החיילים, למען המצב, למען בלה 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 בלה. וזה מדהים. זה, וזה באמת זמן שדורש תפילה. ואני, כאישה דתייה, מסתכלת על זה, ואני, משום מה, בזמן הזה, מאוד מאוד קשה לי להתפלל. אני מאוד קשה לי, אני לא מסוגלת להתחייב להגיד תהילים כל יום, או פרק כאילו באיקס זמן, וזה, וזה הכניס אותי למקום הזה של אני לא מספיק טובה, אני לא עושה מספיק. ואז... כשאני לא עושה מספיק, אני לא מספיק. שזה כבר פוגע בעניין הזה של אהבה עצמית. וכששיתפתי את החברה שלי, שכשאני רואה את כל הקריאות האלה לתפילה ואני לא מסוגלת אה, לענות להם וכמה שקשה לי עם התפילה, שאני כאילו בקושי מצליחה להגיד את ברכות השחר בבוקר, שזה משהו שאני כן לקחתי על עצמי לעשות מזמן מזמן ותודה לאל זה כאילו נשאר באוטומט אה, באיזשהו מקום כי זה כבר הפך להיות הרגל אבל מעבר לזה מאוד קשה לי והיא אמרה לי ציפי כל פעם שאת עושה איזשהו משהו שקשור לתפקוד היום יומי שלך זאת תפילה. וחשבתי לעצמי כמה שזה קשור לאהבה עצמית כי כשאנחנו נכנסות ללופ הזה של אני לא עושה מספיק, כן כן אני, אני עושה זה נכון אבל אני לא עושה את זה ואני לא מספיקה את זה ואני אמורה לעשות את זה ואני צריכה לעשות את זה ואני לא עושה את זה ואני לא מספיק ואני לא מספיק ואני לא. ובעצם זה פוגע באהבה העצמית שלנו, בהרגשה של אנחנו שוות, שאנחנו בעלות ערך. אז זה המסר שלי, ואני ממש ממש לקחתי את האמירה הזאת, שכל פעם שאני מכינה ירקות לאיזה ארוחה ואוכלת אותם, זאת תפילה, וזה ביטוי לאהבה עצמית. כל פעם שאני מתפקדת ביום, מתפקדת רגיל, שיש לי בנים שמשרתים את עזה, וכולנו באיזושהי טראומה, גם אישית וגם קולקטיבית. וכל פעם שאני בעצם עושה משהו שמקדמת אותי, ולו בצד הקטן ביותר, זו תפילה וזה ביטוי לאהבה עצמית. כל פעם שאני נמנעת מסוכר וקמח, זה ביטוי לאהבה עצמית. כל פעם שאני נפגשת עם לקוחה ועוזרת לה, זה ביטוי לאהבה עצמית שלי. מאוד מאוד חשוב, דווקא בזמן הזה שאנחנו קצת נשחקות. להתמקד בפעולות, זה בעצם מה שהחברה שלי אמרה לי, ואני כל כך מסכימה איתה. דווקא בתקופה הזאת אנחנו צריכות להתמקד בפעולות הקטנות שאנחנו כן עושות, ולהיזכר, להזכיר לעצמנו שאלה ביטויים של אהבה עצמית. כל פעם שאכלתי משהו מזין, זה ביטוי לאהבה עצמית. כל פעם שקמתי בבוקר וסידרתי את המיטה, או גם אם קמתי בבוקר והתחלתי לעשות את הדברים שאני עושה, זה ביטוי לאהבה עצמית. וזה המסר שלי אליכם. תחשבו אתם, בטוח שיש דברים. מה אתם עושים? מהן הפעולות הקטנות, הכאילו לא משמעותיות שאנחנו לא שמות הלב אליהן? מהן הפעולות הקטנות שאת עושה? שהם ביטוי לאהבה עצמית ותעצימי אותם. וכאן המסר שלי וזה מאוד מאוד מתקשר כמובן גם לאוכל שלנו. כי הרבה פעמים אנחנו משוות את עצמנו לאחרות ואומרות אוי נכון אני ככה ואני אוכלת ארוחות בריאות אבל תראי אותה היא ירדה כך וכך כאילו. או אני צריכה לעשות אז, נכון אני עושה אבל אני צריכה גם לעשות את זה. וזה לא מספיק וזה לא מספיק וזה לא מספיק ואני לא מספיק. אז... באמת באמת נורא נורא חשוב שאנחנו נמשיך להתמקד באיפה אנחנו כן ולא בחסר, כי החסר איננו. כשאנחנו מתמקדות במה שיש, אנחנו מעצימות אותו. וכאן המסר שלי אליכם, שאם הייתן רוצות, אם, אם אולי בעקבות התקופה איבדתם את הדרך בעניין שלכם של אכילה בריאה וקשה לכם לחזור לזה לבד, קודם כל זאת לא אשמתך. זה לא בגלל שאת uh, טיפשה או חלשה או, אה, או כאילו ולא בהכרח אה, בעיה של אכילה אה, רגשית וחוץ זאת אומרת ברור שאנחנו אוכלות על הרגשות הרבה פעמים אבל הרבה הרבה פעמים זה פשוט עניין של איזון ביוכימי בגוף ובמוח ולפעמים צריך עזרה כדי להחזיר את האיזון הזה וזאת המומחיות שלי אז אם את מרגישה שיצאת מהאיזון, יש דרך לחזור. צריך קשר כאן בקישור. ביי ביי.